את הפרזנטורית של הפקק, ככה נראה פקק. ככה נראה פקק, כן, אני מצלם סרטון של הפקק פה. הנה עברנו עוד מכונית. רגע, שנייה. בואי נאותת אבל. הנה, ניקח... תראה, היינו אמורים להיות פה. ניקח שמאלה. הנה, הגענו עד הגולף. פתחו כאן עוד נתון. יאללה, 9 קילומטר הליכה. וואי, הנה, עקפנו עוד מכונית. איי, מה הוא עושה בחוץ? יש לו פחות 20 סנטימטר. רגע, מה זה פה? אני רואה פה 10 מטר לפחות. הנה האוטובוס שעברנו בהתחלה. לוס, אנחנו לא הדפוקים היחידים. כן. יש עוד 2 מאחוריהם. כל הנהגים כבר בחוץ. איזה קטעים. טוב, אני הולך להגיע לנהגים שלו, ששים לאוטו. שלום. שלום. סרט דוקומנטרי מרגש. מה, אז תקליק כמה מטרים, והיינו יכולים להיות לפחות 100 מטר קדימה, אם כולם היו זזים. יש לנו ארץ נהדרת. אבל יש יותר מדי מכוניות. ממש מרתק סרטון. סתכלו את זה. אתה הבנת את כן? רגע. שמע, אתה עוקף משמאל, אתה צריך לאותת. רגע, רגע, אני רואה תנועה. יש תנועה. וואו! וואו! מה קורה פה? פאק! נראה תנועה רציני. מה קרה פתאום? אין לי מושג. איך פתאום הכל משתחרר? טוב, לא נראה לי שמשתחרר יותר מדי.